אני נרגש ומתכבד להזמין את שרת התרבות והספורט, חברת הכנסת מירי רגב. אני מודעת היטב לחשיבות העצומה שיש להעמקת התרבות והספורט בחברה הישראלית, בחברה פלורליסטית, כחלק מהמאבק המתמשך של החברה הישראלית לחיזוק הערכים החינוכיים, ערכים המשקפים את צביונה של המדינה היהודית והדמוקרטית. אני מכירה את הצורך לעודד תרבות ויצירה בכל התחומים כדי להמשיך ולהשאיר ולחזק את המדינה והחברה על כל גווניה. תמיד כיבדתי את החשיבות שבחיי היצירה והפלורליזם. בשם אותו פלורליזם, התרבות תגיע לכל חלקי המדינה, לירושלים, לתל אביב, לנצרת, למגדל העמק שבצפון, לירוחם ולרעת שבדרום, ליהודה, לשומרון, לנגב ולגליל. בשם אותו פלורליזם, לא אתן יד לפגיעה בתדמיתה של מדינת ישראל, בחיילי צה"ל ובמסורת שלנו כמדינה יהודית ודמוקרטית. בשם אותו פלורליזם, אתן מקום של כבוד גם ליצירה מקומית הרואה ומכבדת את המורשת היהודית. אני רואה בספורט גשר לאחדות ולשלום. האתגר המיידי העומד בפני מדינת ישראל, היא ההחלטה העומדת בפני פיפ"א להשעות את ישראל. השבוע אמורה להתקיים פגישה בנוכחות ראש הממשלה, מר סף בלאטר, יחד עם עופר עיני ואנוכי. אין לי ספק שמר בלאטר יצליח להסיר מסדר יומה של פיפ"א את הצעת ההחלטה המבישה של הפלסטינים. כולנו חייבים להבין שיש לעשות הפרדה ברורה בין הספורט לפוליטיקה. אני מבטיחה שיאפשר ספורט אגון לכלל המגזרים, כל עוד קיימת נאמנות למדינה ולחוקיה. We gotta take a stand for freedom, take a stand for truth. Take a stand for justice.